פה, לאן אתה רץ? תעצור שנייה בצד, מסדר התחיל כבר נראה לי, עזוב עושה מה שבא לי, מורדי תשחרר, אז מה אם למנחה נאחר, רק עכשיו התחילו את התפילה, ומתי נגמרת הקריאה. שולטים בסניף כבר 6 שנים, אורות, מתי תבינו אנחנו רמה מעל, כי פה קלאס אורות בנים תשפע, אורות בנים תשפע, אוי אוי אוי, אורות בנים תשפע. ציפלה, השירותים בסניף שפת עולם, צוות מתי כבר תנקו אותה, היא לא כמו רוני או שכן אולי, לא עולים לגג מפחיד מדי, את לא מפנקת. למה? באמת אין תקציב. אין תקציב. אנחנו סניף נפרד פה, לא תמצא מדריכה ומדריך, כוחניך פה סחבק במלך, והצוות בדיוק כמו שצריך, וכולם בצפון מקנים פה בדקה ורוצים רק פה להדריך. כל הסניף רועד חניך מורות נכנס, עד שנה וניכנס פה לחגס, היחידים שלא מזייפים בהבדלה, פה קלאס אורות בנים תשפע, אורות בנים תשפע, איי איי איי, אורות בנים תשפע. Na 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 oh na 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 שולטים בסניף כבר 6 שנים, מתי תבינו אנחנו רמה מעל, כי פה קלאס באורות פנים תשפע.